Здравствуйте, уважаемые зрители. Меня зовут Юлия Баршимон, я медицинский менеджер компании Mtsali Medical, занимающийся организацией лечения для иностранных граждан, приезжающих из бывшего Советского Союза. Сегодня с нами ведущий уроонколог, глава института больницы Тель-Шумер Шиба, доктор Бергер Раанан. Он также является руководителем отдела клинических исследователей в уроонקולוגическом отделении. דוקטור ברגר, שלום. שלום. היום היינו רוצים קצת לספר לצופים שלנו על תחום אונקולוגיה. מה החידושים בתחום אונקולוגיה היום? מה זה הגישה פרסונל אונקולוגי שאנחנו כל כך שומעים הרבה? יש יתרון לזה? מה זה? אתה יכול בבקשה אז הטיפול המותאם אישית, או ה-Personalized Medicine, מבוסס למעשה על זה שאנחנו בעצם רוצים לתת את הטיפול שמותאם באופן ספציפי למטופל שאנחנו מטפלים בו. במילים אחרות, אותו חולה שמגיע אלינו, אנחנו רוצים לקבל ממנו כמה שיותר אינפורמציה, כולל אינפורמציה מהגידול עצמו, ולתת טיפול בהתאם. מה שמאפשר לנו לעשות את זה היום בניגוד לעבר, זה שאנחנו מסוגלים לקחת רקמה סרטנית ולבודד את ה-DNA ולזהות הרבה מוטציות בפרק זמן מאוד קצר. בצורה הזאת אנחנו מבינים טוב יותר את המנגנון של המחלה, את המנגנונים של המחלה, ומכיוון שיש היום הרבה מאוד תרופות ביולוגיות חדשות שיודעות לפגוע באותם מנגנונים, זה מאפשר לנו בעצם לתת את אותו טיפול מותאם אישית במטופל. וכך בעצם בן אדם מקבל תרופה שהיא הכי מתאימה אליו, לא רק לסוג הסרטן, אלא לפי המנגנון המולקולרי. נכון. בדרך כלל אנחנו מנסים לשלב בין הידע שיש לנו על המחלה, באופן כללי, ואיזה טיפולים עובדים, לבין אותו טיפול יותר מותאם אישית, שאנחנו מזהים במחלה עצמה. ובצורה הזאת אנחנו מנסים לחסות איזשהו ספקטרום של מנגנונים שהמחלה הזאת בדרך כלל באמצעותה המחלה מתקדמת, ולעצור את התקדמות המחלה ולגרום לנסיגה שלה. אתה יכול לתת קצת דוגמאות בתחום אורונקולוגי, שזה בעצם התחום העיקרי שאתה מתעסק בו? כן, בשנים האחרונות, מכיוון שאנחנו צוברים יותר ויותר ידע, אנחנו מזהים בכל התחומים האונקולוגיים יותר ויותר מנגנונים רלוונטיים שאנחנו יכולים לנסות ולפעול עליהם ולגרום לתוצאות טובות עבור המטופל. באופן ספציפי בסרטן שלפוחית השתן למשל, אנחנו יודעים ישנו אחוז מסוים של מטופלים, שאם אנחנו מזהים למשל מוטציה בגן שנקרא למשל TSC1, אז אנחנו יודעים שאנחנו יכולים לתת תרופה מסוימת שנקראת אפיניטור, שמעכבת מנגנון מסוים שקשור לזה, וגורמים לנסיגה מאוד מאוד יפה של הגידול. יש עוד דוגמאות, כמו למשל מעכב של מנגנון שנקרא FGFR3, שגם כן גורם לנסיגות מאוד מאוד יפות במחלה הזאת, על ידי תרופות ספציפיות. בסרטן ההרמונית, אנחנו כבר היום בשלב די מתקדם, אנחנו רואים מטופלים שמפתחים עמידות לטיפול הורמונלי מסרס. היום אנחנו מבינים את המנגנון, אנחנו מבינים שהמחלה יודעת לייצר בעצמה את הטסטוסטרון, והיא לא צריכה יותר את הטסטוסטרון שמופרש על ידי האשכים, ומה שאנחנו יודעים לעשות זה לתת תרופה שמעכבת את הייצור של הטסטוסטרון, שזה שוב פעם תרופה ביולוגית מותאמת אישית, שיכולה לגרום לנסיגות מאוד מאוד יפות במחלה. וכדי כמובן לקבל את הטיפול, בן אדם, פציינט חייב להגיע, לעבור הבחנה מסוימת, לראות שהוא מתאים, ובהתאם לכך לקבל טיפול. נכון. הטיפולים, נגיד אם אנחנו מדברים על תיירים שמגיעים מחו"ל, הם יכולים לקבל כאן בישראל, או שיש להם אפשרות, נגיד, לחזור הביתה ולקנות את התרופות כאן בישראל ולהיות במעקב ברוסיה. אז מה שיפה בטיפולים הביולוגיים בעיקר, זה שחלק גדול מהם זה טיפולים שניתנים דרך הפה. אפשר לקנות את הכדורים ולקבל הנחיות מסודרות וללכת חזרה למדינות המוצא ולקבל את הטיפולים שם על ידי נטילת כדור פעם ביום וכיוצא באלה. גם טיפולים שניתנים דרך הווריד, הם בדרך כלל טיפולים לא רעילים, לא צריכים להיות יותר מדי מקצועיים כדי לדעת איך לתת אותם, בסך הכל להזריק
את אותו נוגדן במשך חצי שעה או שעה לתוך הדם, וללא תופעות לוואי והטיפול עובד. אנחנו התחלנו לדבר על אונקולוגיה מותאמת אישית, פרסונל אונקולוגי. אתה יכול רק קצת להסביר לנו ולצופים שלנו איזה כלים עומדים לרשותך כדי להבין מה זה ואיך להיזהר בזה? אז הכלים שעומדים לרשותנו במסגרת היכולות שלנו לבצע רפואה מותאמת אישית, אלה קודם כל הכלים הגנומיים, המולקולריים, הכלים שבהם אנחנו יכולים לקחת רקמה היום, אפילו רקמה שמורה בפרפין, להפיק ממנה DNA ולהסתכל על הרבה מאוד גנים, על הרבה מאוד מוטציות, על רצפים מאוד ארוכים שיכולים לתת לנו איזושהי תמונה הרבה יותר ברורה בכל מטופל באופן אישי, איזה מוטציות יש שם ואיזה מנגנונים פועלים במחלה ודוחפים את המחלה להתקדמות. הכלים הנוספים שיש לנו זה כלים יותר, הייתי אומר, כלים איכותיים שבהם אתה לוקח את הרקמה, אתה יכול להכניס אותה לתוך עכבר או מתחת לאור של עכבר, לראות את הגידול גדל, את הגידול של המטופל גדל בעכבר, ואז לנסות על גבי העכבר מסדרה גדולה של טיפולים, שאלה שנראה תגובה בהם, אלה הטיפולים שאנחנו נחזה שיפעלו ויתאימו גם למטופל. בצורה הזאת, הרבה פעמים אנחנו משלבים בין שני הכלים. אנחנו יכולים לעשות איזשהו מערכה גנומית, לזהות איזה מוטציות יש, להחליט איזה תרופות נראות לנו הכי מתאימות, ולנסות את זה על גבי העכבר. ואז בצורה הזאת, את הסוגים השונים של הטיפולים, אנחנו יכולים לזהות מה הכי מתאים, ובצורה הזאת לתת את הטיפול הכי מתאים, שהוא גם מותאם אישית מבחינה גנומית, וגם מותאם אישית מבחינת התגובה שאנחנו רואים בעכברים. אוקיי, תודה רבה דוקטור ברגר. אני מקווה מאוד קיבלנו מידע כל כך חשוב למטופלים שלנו, וזה באמת יעזור להם להבין למה חשוב לעשות הבחנה מסודרת ומה היתרונות של הגישה האינדיבידואלית. Дорогие зрители, большое спасибо. Сегодня с нами был доктор Бергер, уролог из медицинского центра Тель Шумер. Я надеюсь, мы сможем помочь вам по любым вопросам, то, что касается данной области в онкологии. Вы можете обращаться в наш медицинский центр. Большое спасибо. До свидания.